מרונן, זאת דוד. קוראים דוד, עכשיו אתם מכירים. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה ככה. יש לי פה קלפים. עוד כמה קלפים יש בחבילה? איזה קלף? יש פרו. 52. אני אגיד 52. למה? מישהו פעם קבע 52 שבועות בשנה, על הבסיס הזה עשו קלפים. עכשיו, מה שאני אעשה בדרך כלל קוסמים מערבבים בעצמה, ועושים כל מיני טריקים ודברים כאלה, לא, אני אתן לך לערבב לבד. מספיק. בסדר, אוקיי, סליחה, כל הסדר שעשיתי מעט חלה הלך עכשיו. אנחנו לא שולחים אותך לווגאס לאמר, לא יקרה, לצאת או לצאת. אוקיי, יש, אז תוכיחי את החבילה ככה עכשיו. עכשיו, כן, עכשיו תגידי, הרבבת, נכון? כן. אני עשיתי משהו בלתיים בקלפים. יש איזשהו סיכוי שאני יכול לדעת את הסדר עכשיו? אוקיי, אוקיי, איזה מידע. אין סיכוי. אוקיי, אז עכשיו מה שאנחנו עושים זה ככה. יש לי את החבילת קלפים, עכשיו תראה, אני צריך לי טוב, אני לא עושה שום דבר חוץ להחזיק אותה בצורה כזאת. מה שמעניין, חוץ מהחבילת קלפים, יש לי גם את הארנק שלי, תסתכל. בארנק יש כל מיני דברים, אבל מה שיש פה זה קלף אחד. את זה אני נותן לך להחזיק ביד, ככה. לא להפוך אותו עדיין, לא הופך אותו. ארנק, אנחנו כבר לא צריכים. אני חוזר לשלבים. לקחת את החבילה, נרבב כמה פעמים, את מרוצה מהערבוב, הכל בסדר, זאת אומרת, אין שום סיכוי שאני יכול לדעת מה הסדר פה. לא. אבל בכל זאת הכנתי בבית קלף אחד. כן. בשלו שלי אנחנו הופכים ביחד את הקלפים. אני את שלי ואת את שלך. הופכים לצד השני. אוקיי. מוכנה? כן. אחת, שתיים, שלוש.